האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. רומניה ובולגריה ימשיכו במאמציהן המשותפים על מנת שהשנה תאומץ ההחלטה לצרפן לאזור שנגן. ההודעה נמסרה על ידי נשיא רומניה קלאוס יוהניס בסופיה, שם קיבל את פניו מקבילו, רומן רדב. שתי המדינות חתמו על הצהרת שותפות אסטרטגית המספקת בין היתר את העצמת הדיאלוג המדיני הבילטרלי, עידוד מסחר ושיתוף פעולה חוצי גבולות וכן הבטחת ביטחון אנרגטי. באשר לתחום התנועה החופשית, קלאוס יוהניס חזר והדגיש כי רומניה ובולגריה מוכנות לחבירה וההרחבה אינה קשורה להגירה בלתי חוקית מהגבולות החיצוניים של האיחוד האירופי. קלאוס יוהניס. Spațiul Schengen se referă la un drept al cetățeanului european de a circula liber în statele Uniunii Europene. אזור שנגן מתייחס לזכותו של האזרח האירופי לנוע בחופשיות במדינות האיחוד האירופי. הגירה בלתי חוקית היא משהו שונה לחלוטין. כלומר, אנשים שנכנסים לאיחוד האירופי באופן בלתי חוקי ומנסים לעבור ממדינה אחת לאחרת. מסיבות פוליטיות, כמה פוליטיקאים אירופים מערבבים בין שני הנושאים הללו. זו טעות, אך אנו מבינים את הקשיים של חלק ממדינות אירופה בעניין ההגירה הבלתי חוקית. אנו מוכנים להשתתף בכל התוכניות שמטרתן לפתור את הבעיות הללו. גם נשיא בולגריה אישר שוב כי רומניה ובולגריה עשו מאמצים נוספים לחבירה מהירה עד כמה שאפשר לאזור שנגן. הוא אמר שבחודשים האחרונים שתי המדינות נלחמו נגד זרם המאגרים הבלתי חוקיים, זרם שירד במידה ניכרת. יש לציין שבמועצת המשפטים וענייני הפנים מדצמבר 2022, אוסטריה והולנד חסמו את חבירתן של רומניה ובולגריה לאזור שנגן. אוסטריה טענה להגירה בלתי חוקית בנתיב הבלקן. רומניה דחתה את האשמות שהובאו, אשר הוכחשו גם על ידי המוסדות האירופיים. הממשלה בבוקרשט אישרה את פקודת החירום שתמלא את אחד התנאים הנדרשים על ידי הנציבות האירופית על מנת שעבור רומניה תאושר בקשת התשלום השנייה במסגרת התוכנית הלאומית לשיקום ולחוסן בשווי של 3.2 מיליארד יורו. באופן ספציפי, אחת מהוראות המסמך קובעת שיזמי נדל"ן מחויבים להתקין שקעי טעינה לרכב חשמלי בבנייני המגורים החדשים. על בעלי מבנים ישנים תחול אותה החובה במידה ויבצעו שיפוצים בקנה מידה גדול. הוראה נוספת בפקודה מתייחסת לפירוק החל מיוני השנה של מתחמי אנרגיה מבוססי פחם בדרום המדינה שבתחנות הכוח טורצ'ן ורובינר ושימורן למשך 3 שנים. הממשלה גם אימצה מסמך נורמטיבי הקובע תוכנית סיוע כספי בסך 26 מיליון יורו לחברות קטנות ובינוניות ולחברות גדולות אשר יבנו מתקני מחזור פסולת. לדברי ראש הממשלה ניקולאי צ'וקה, הפרויקטים הממומנים באמצעות מנגנון זה ישאפו להגנה על הסביבה. מלבד זאת, לשכת הצירים של בוקרשט כגוף מכריע אימצה את חוק אישור הסכם התמיכה בין מדינת רומניה לבין החברה הלאומית לחשמל גרעיני עבור בניית יחידות 3 ו-4 של תחנת הכוח הגרעינית בצ'רנובודה. באמצעות ביצוע הפרויקט, תפוקת האנרגיה הגרעינית מכלל ייצור האנרגיה תעמוד ברמה הארצית על 36% ותפוקת האנרגיה הגרעינית מכלל ייצור האנרגיה ללא פליטת פחמן דו-חמצני תעמוד על 66%. שיעור האינפלציה השנתי ברומניה עלה מעט בחודש שעבר בהשוואה לינואר והגיע ל-15.52% לעומת 15.07% על פי הנתונים האחרונים של המכון הלאומי לסטטיסטיקה. לדברי מומחים, עובדה זו לא אמורה לשנות את תחזית הבנק המרכזי של רומניה, שלפיה האינפלציה תרד למספר חד ספרתי עד לסוף השנה. האנליסט הפיננסי אדריאן קודירלאשו. Procesul dezinflaționist continuă, însă nu va fi, să zicem, un proces lin cu scădere de la lună la lună a inflației. התהליך הדיסאינפלציוני נמשך, אך זה לא יהיה, בוא נאמר, תהליך חלק, עם ירידה באינפלציה מחודש לחודש, ויתכנו פרקים דומים עם עלייה קלה באינפלציה מחודש לחודש. אותו מצב בדיוק נצפה במדינות אחרות באיחוד האירופי. האינפלציה בפברואר הייתה גבוהה יותר מאשר בינואר. לפי נתוני המכון הלאומי לסטטיסטיקה, בפברואר, לעומת החודש הקודם, העלייה הגבוהה ביותר הייתה במחירי מוצרי המזון, בכמעט 3.4%, ומחירי השירותים ב-2.5%. הסוכר מוביל את רשימת עליות המחירים ב-12 החודשים האחרונים, עם למעלה מ-63%, ולאחריו חמאה עם כמעט 45%, והגז הטבעי עם כ-42%. גם תפוחי אדמה, ביצים, מרגרינה ומוצרי חלב רשמו עליות מחירים של למעלה מ-30%.
אדריאן בסילסקו, יועץ של נגיד הבנק הלאומי של רומניה, מסביר. alimentele la noi. Unu, peste tot în lume, alimentele au o tendință de scumpire în această perioadă. În plus, la noi intervine socul pe care îl creează. מדוע מוצרי המזון מתייקרים כאן? ראשית, בכל מקום בעולם, האוכל נוטה להתייקר בתקופה זו. בנוסף, אנו מושפעים מהזעזוע שיצר מאזן היבוא יצוא, מפני שיבוא מוצרי מזון מעובדים הוא גבוה מאוד, ויש לנו את הגירעון הגדול ביותר בשנים האחרונות, השנה. כאן הבעיה. על רקע עליות המחירים האחרונות, הפגינו עובדי חינוך במספר ערים ברחבי הארץ בדרישה לשכר גבוה יותר ואיימו בשביתה כללית. ראשי איגודי העובדים מתלוננים על היעדר דיאלוג חברתי ומאשימים את הממשלה בכוונה רעה. השפה הרומנית תתפוס את מקומה של השפה המולדווית בכל חוקי רפובליקת מולדובה, הסובייטית לשעבר והדוברת רומנית ברובה, לרבות בחוקת המדינה, לאחר שהפרלמנט של קישינב הצביע בעד תיקון זה בקריאה שנייה. הצעת החוק שאומצה מיישמת החלטה שניתנה על ידי בית המשפט החוקתי לפני כמעט 10 שנים, לפיה השפה הרומנית היא השפה הרשמית ברפובליקת מולדובה. לפי רדיו קישינב, ההצבעה זכתה לתשואות מצד הצירים הפרו-אירופיים של מפלגת הפעולה והסולידריות, יוזמת הצעת החוק, בעלת הרוב בפרלמנט. מנגד, צירים סוציאליסטיים וקומוניסטיים פרו-רוסיים הציגו שלטים עם כתובות ביקורתיות כלפי הממשלה הנוכחית. בבוקרשט התקבלה ההצבעה של הפרלמנט המולדווי בברכה על ידי הפוליטיקאים.